אנחנו נמצאים בבית הכנסת פסגת מוריה בירושלים. בית הכנסת הזה הוא הגרסא דינקותא שלי. כאן ספגתי את קדושת המקום וקדושת התורה. כאן רכשתי לצד אבא את יסודות התפילה ואת ניגוניה. כאן הפנמתי את צלילי טעמי המקרא. במסכת אבות, פרק ג' משנה א' נאמר, דע מאין באת. כאן בבית הכנסת מונצחים אבות אבותיי, המורשת והשורשים המשפחתיים שלי. אוי הווי השם יראי אלוהי, אנשי אמץ זרע קודש בהשם דבקים. כאן גם מונצחים סבא שמואל וסבתא חסידה לרר זיכרונם לברכה, הורי אבא. חכמים ונבונים, אוי הווי השם יראי אלוהי, אנשי אמץ זרע קודש בהשם דבקים. ברכת אריכות ימים ושנים שלוחה לסבתא רבתא רחל צפרוני, לסבא אליעזר ולסבתא שולה צוריאל, שתזכו לרוב נחת. עם צאתי לדרך עצמאית, אני מרגיש שאבותיי ואמותיי עומדים מאחוריי, וכזכות אבות עומדת לי בהמשך דרכי. בית כנסת, מרכז רוחני חברתי הנטוע בכל קהילות ישראל מזה אלפי שנים. בית כנסת מכונה גם מקדש מעט, תזכורת והמשכיות לעבודת השם בבית המקדש. חורבן הבית קרב את העברת הדגש בעבודת השם מהקרבת הקורבנות לעבודה שבלב, היא התפילה ולימוד התורה. רצוי בכך, הכהן הגדול, הכהנים ושירת הלוויים פילו את מקומם לרב, לראש הכנסת, לגבאים, לחזן, ומאוחר יותר גם למקהלה המלווה אותו. זכיתי לגדול במשפחה שבית הכנסת הוא מוטיב מרכזי בה. סבא שמואל זיכרונו לברכה היה חזן, וסבא אליעזר, ייבדל לחיים טובים, שימש כגבאי. לאחרונה סיים אבא קדנציה שנייה בתור יושב ראש הנהלת בית הכנסת שלנו. סבא שמואל. סבא שמואל נולד למשפחת חזנים מפוארת. הוא נמנה עם גדולי החזנים של המאה ה-20 וכיהן במקדשי מעט מהחשובים והמפוארים בעולם. בפרקי אבות, פרק ב', משנה י"ח למדנו, אל תף תפילתך קבע, אלא רחמים ותחנונים לפני המקום. מעבר ליכולת הקולית הנדירה, מה שאפיין ביותר את תפילתו של סבא בעומדו לפני התיבה, היה עבודת השם מתוך רחמים ותחנונים, ונשיאת תפילות בחרדת קודש. באותו עניין, לא היה דבר חשוב יותר לסבא מאשר חינוך לתורה ומצוות. ומשהגיע אבא לגיל בר מצווה, קטע סבא את הקריירה המבטיחה שלו בחול, והמשפחה חזרה לארץ ישראל. סבא שמואל גם שימש במשך 25 שנה כגבאי וכחבר הנהלה בשטיבלח בקטמון. בכל השנים הללו תחזק וטיפח ושימש בהנהלת בית הכנסת קהל חסידים בנחלת שבעה, המשמש את העסקים במרכז העיר. סבא אליעזר. בפרקי אבות, פרק ב', משנה ו' נאמר,
במקום שאין איש, השתדל להיות איש. אמרה זו של הלל הזקן היא מאפיין בולט בדרכו של סבא אליעזר. סבא אליעזר כיהן כגבאי בבתי כנסת שונים במשך 30 שנה. אחרי הנישואים ועם המעבר לבני ברק, הקים סבא בית כנסת לצעירים בראש הר שלום, מעל בית העירייה, ובו שימש כגבאי במשך 5 שנים. כשהילדים גדלו, חיפש בית כנסת מכובד יותר בגלל החשיבות החינוכית, ועבר להתפלל בבית במברגר, שם שימש כגבאי במשך 16 שנה. עם המעבר לירושלים, סבא היה שותף להקמת מניין שכונתי חדש בזיכרון מנחם, ושימש כגבאי במשך כ10 שנים. כל חייו מקפיד סבא להקדיש עיתים לתורה, ללמוד וללמד. מדי בוקר סבא משכים קום לבית כנסת ללימוד הדף היומי, ומדי שבוע מתקיים בבית סבא וסבתא שיעור תורה לחברי הקהילה. בהגיעי למצוות ועם פתיחת פרק חדש בחיי, פרקי החיים של סבא שמואל וסבא אליעזר, פרקי אבותיי, מהווים עבורי השראה וצוואה להמשך דרכי בחיים. בן 13 למצוות. עכשיו אני מבקש לשתף אתכם בתהליך, בהכנות שעברתי ובמשימות שלקחתי על עצמי בתקופה שלקראת בר המצווה. כמו כולם, למדתי טעמי מקרא, אך אני זכיתי ללמוד אצל עוזי גרינשפן, ידיד המשפחה. עוזי גידל דורות של תלמידים בעלי קריאה בבית הכנסת שלנו. קיבלתי ממנו הרבה יותר מטעמים, ועל כך תודה לך עוזי. ספר התורה בו אקרא בעזרת השם עובר מדור לדור במשפחה. כיום הוא בחזקת סבא וסבתא צוריאל, והוא עבר עליהם על ידי סבא רבא מרדכי ספרוני, זיכרונו לברכה. את פרשיות התפילין שלי, אותם קיבלתי במתנה מסבא וסבתא, כתב הדוד שלי, אסף צוריאל. אצל אסף למדתי על תהליך ייצור התפילין וההלכות הקשורות לבתים, לאורות ולפרשיות. תודה אסף. את התפילין הנחתי בפעם הראשונה לפני חודש בד' תשרי. כתבנו יצא לשטח ותיעד את האירוע. בוקר טוב. מה אתה עושה פה? היום הנחתי תפילין לראשונה בחיי עם אבא פה בשטיבלח בקטמון, ששם סבא שמואל זיכרונו לברכה התפלל. ישבתי במקום שסבא ישב בו והנחתי את התפילין שלו שאבא שמע במיוחד לרגע הזה. במניין שלנו גם התפלל הרב שטרן שליטה, שהוא מועמד להיות הרב הראשי לירושלים מטעם הציונות הדתית. הוא וסבא הכירו אישית מהמניין בשטיבלח והיו חברים טובים, וגם זכיתי שברך אותי בברכת הדרך. לא לתורה, ככה לא עושים את כל הביקור בעזרת השם בשמחה ובנועם, ותהיה לכבוד למצב הפתיחת שלנו פה, תהיה אותו מתקדם שיש רק לנו, שכל טוב של תמיד ויעשה מלך שלום. נהוג לומר, גיל 13 מלווה בעול מצוות, אך אני רואה את התופר שבדבר.
מעכשיו אני יכול לעבור בפני התיבה. בחודשים האחרונים התחלתי ללמוד עם אבא נוסח. אבא לא תמיד היה לידי, אבל כפי שאתם רואים, מצאנו דרך לתקשר. וראו בניו גבורתו, שיבחו והודו לשמו, מלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ובני צלחנו שירה, בשמחה רבה ואמרו כולם. בעלו נטה לבוא לידי מכשול. בדבר גבוה, הוא אמנם הרב כהן גדול שלי. בשנה האחרונה קיבלתי על עצמי ללמוד משניות ממסכתות נבחרות. לימוד משותף עם אבא. חייבים לשמוח בארבעת המינים כל 7 ימי החג. למדנו בשיטת הבקיאות עם קהתי מסכתות של החגים. כמו כן, למדנו מסכת אבות בעיון, בעזרת פירושו של פרופסור אביגדור שינן בספרו פרקי אבות, פירוש ישראלי חדש. בספר נקבע פרשנויות ללשון המשנה ורקע היסטורי וביוגרפי של התנאים. כמו כן, מובאים דיונים המקשרים את דברי המסכת לנושאים אקטואליים, החברה הישראלית, המדינה ומוסדותיה, לוח השנה, השפה העברית ואתרים ברחבי הארץ. וכפי שנאמר במסכת אבות, הפוך בה והפוך בה וכולה בה. ללימוד פרקי אבות יחד עם אבא, בליווי פירושו של פרופסור שינן, הייתה חוויה מיוחדת ומחכימה עבורי. בשנתיים האחרונות אני נוהג להכין מדי שבוע את פרשת השבוע על לוח מודעות משפחתי. את התוצרים אבא תיעד וריכז בקפדנות, והתוצאות מוצגות בפויר. אז איך עושים את זה אתם שואלים? הנה דוגמה. זו הדרך החדשה אליה יצאתי. וכך נאמר על אברהם בתפקידו כאב מחנך לדורות. למען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם. יהי רצון שאזכה להמשיך ללכת בדרך אבותיי בבחינת לך לך.